אומר רבי, ביום השני למדנו קהלת זין בית, ושם כתוב, טוב בוא אל בית האבל מל בית משתה, כי זה סוף כל האדם, ואחי ייתן לליבו. אומר שלמה המלך, עדיף לבוא לבית אבל, מאשר ללכת לבר מצווה, חתונה, חפלה, או מסיבת בריכות עם רק בנות. טוב, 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 תבוא לפה. אומר קהלת רבה, למה? מה, לבוא לעצב? עדיף משמחה? כולם חכים לשמחה, עד שיש שמחה בעולם הזה שמלא בעצב, לבוא לפה, אומר כן, למה? אומר, טוב בוא אל בית האבל מל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי תן לליבו. הוא אומר, פה ילד בן 20, שהחיים לפניו, מבין שהחיים קצרים הולכים, צריך להתעורר מיד בחיים. אבל שם יבוא אדם בן 70, עוד שבוע יתגדל והתקדש שמי רבה, והוא חושב שהחיים לא נגמרים. בן 70! הוא חי על 4 פעמים ביום כדורים. והוא בא לבית משתה ובטוח, השתבח שמו לעד, החיים עוד, אני צעיר, אני צעיר. ופה בן 20 מבין, זה נגמר בסוף, וזה נגמר מהר. אומר, עוד הבדל אחד מציתי, יש הרבה הבדלים, קהלת רבה מביא, מדרש קהלת. אם אתה בא לפה, חס שלום, אני ואתה מסוכסכים, לא אוהבים אחד את השני, אתה לא מחבב אותי וגם אני לא אותך לצורך העניין. אבל אם באים לפה, הלבבות נפתחים, מאויבים נהיה אחים וחברים. מאויבים נהיה אוהבים פה. אבל שם בבית המשתה, איפה ששוטים עם המלאכיות שיורדות עם בילוגה וחוזרות, הצדיקות, שם, שאם אני ואתה באים אוהבים, יכולים לצאת אויבים. השתייה והסטלה והשמחה בסוף יכולים לדקור אחד את השני. אחים יכולים לפגוע. לצאת מאוהבים אויבים. אומר שלמה המלך, ומה עוד מציתי בהבדלים? יש הרבה, מעל 400. אבל עוד הבדל אחד קטן, אומר, פה בבית האבל, שבאים נכנסים, נפרדים, נשים, גברים, פה אין קפיצות, אין איברים, אין ריקודים, אין שירים, אין שמחה. כל אחד יושב בנפרד, רק כשיוצאים חוזרים להיות ביחד. אומר בבית משתה, נכנסים ביחד, יושבים ביחד, רוקדים ביחד, שותים ביחד, יושבים ביחד, יוצאים לחוד. זה ההבדל בין בית משתה לבית אבל. לכן טוב בו אל בית האבל מל בית משתה. כי זה סוף כל האדם והחי תן לליבו. החי צריך לשים את הלב שלו פה, זו האמת, פה כולם בסוף הולכים. לא משנה כמה היית, עשיר, אני, רזה, שמן, נמוך, גבוה, יפה, מכוער, כולם נפטרים בסוף.